The 1948 Lita massacre was a brutal massacre enacted by the Palmach. This group was an elite fighting force of the Haganah and are considered to be the backbone of the IDF. The massacre was part of Operation Danny, whose ultimate goal was to gain control of the road to Jerusalem. There is ample scholarly and journalistic evidence that 250 men, women, and children who had taken refuge in Lita's Great Mosque were massacred, according to Israeli historian Elon Papp. Even Palmach Yifta Brigade Commander Mula Cohen wrote that the cruelty of the war here reached its zenith. The Israeli jeep column raced into Lida with rifles, Stens, and submachine guns blazing. It coursed through the main streets, blasting at everything that moved. The corpses of Arab men, women, and even children were strewn about the streets in the wake of this ruthlessly brilliant charge. The following is an interview with Yergmiel Kanovitz, a Palmach terrorist responsible for the bombing of the mosque. שאני אלך עם פיאט. נכנסתי שם פגז של פיאט. איפה? לתוך הכנסייה, לתוך האולם. מה? המסגד. לאולם, אני לא יודע. אף אחד לא נשאר חי. מי הוציא את הגופות אחר כך? מה זה מעניין אותי? זה שלהם, שידאגו. זאת הייתה פקודה? כן. מה הייתה הפקודה? מה זה מה הייתה הפקודה? תכניס פיאט, זה הכל. שום דבר לא עומד בפני פיאט, בימים של פעם. כמה אנשים היו בפנים? הרבה. מה זאת אומרת? הרבה. אני פתחתי את הדלת, ראיתי את זה, סגרתי את הדלת. מה ראית כשפתחת את הדלת? האולם ריק, כולם על הקירות. הרבה אנשים? הרבה. באיזה גילאים? מי יכול לזכור? המבט הספיק לי. Kanovitz also explains what a Piat is. אתה יודע מה זה פיאט? כן. מכיר את הרובה הזה? כן. אני יריתי איתו למסגד איפה שהם היו. איזה מסגד? בלוד. מה זאת אומרת? פיאט זה הרובה הזה שזורקים וזה מתפוצץ בפנים, נכון? עם חום גדול. בוא אני אגיד לך מה זה עושה. בוא אני אגיד לך. תספר לי את הסיפור. לא, אתה ככה, אתה עושה את זה כאילו שזה ציור יפה של צייר. אני רוצה שתספר לי את הסיפור של המסגד. הוא עושה בקיר, הוא עושה חור בערך כזה. כן. ובפנים כולם מאוחים על הקירות. מהלחץ שהוא עושה בפנים. This was not the end of the atrocities. Another soldier, Benjamin Eshe, describes the fate of those who buried the dead. מהמסגד, ואז צריך לקבור אותם. זה אתה יודע, נו בסדר, נו. אבל מה עושים עם האנשים האלה שקוברים אותם? אתה יודע, גם אני יודע. גם אתה יודע. אז גמרנו, לא מדברים על זה. אבל מי עשה את זה? עשו. אתה השתתפת בזה? לא. אתה ראית את זה? לא ראיתי, אבל רצו שאני אשתתף בזה, ולא הלכתי את זה. זה היה בהתנדבות. אבל אתה יודע שיש אחד שנשאר בחיים. מהערבים? יכול להיות. איפה אני יודע? מה אני חיילצ'יק פשוט? מה אני יודע? אז אותם הרגו. זהו. These were a few of many tragedies that occurred during the Lida expulsion. When asked why Palmach soldiers destroyed the houses of the previous inhabitants, this is what Kanovitz said. למה פוצצו את הבתים? לפתור את הבעיה שיש לאנשים. אתה צריך להבין. אתה צריך להבין, כן? אם פה מאיזושהי סיבה אני צריך לברוח, אני אחזור לבית שלי. שהבית איננו זה איננו. אני מסתכל על זה כמו שהערבי מסתכל. זה הכפר שלי, אבל אין כפר, הכפר איננו, אין. זה ככה גומרים. איך עשינו את האדמה שלנו? כל האזור הזה, כבר עבדתי, כבר אחרי שלא הייתי בצבא, חרשנו דונם, לא דונם, קילומטר רוחב, לכל אורך הגבול. עוד אף אחד לא ידע מי ייקח את זה ומה ישבו שם, מה יעשו שם. חרשנו, ברגע שחרשנו, נגמר, הערבים הפסיקו לבוא. זהו, זה שלנו.